צריכים לשוחח על דברים שמאוד מעניינים את הבן זוג השני. במצב שהתקשורת עצמה בין בני הזוג לא מצליחה, וישנם קשיים, ובאמת כמה שמתאמצים בבני הזוג לדבר אחד עם השני, התקשורת ביניהם לא מצליחה. זה ברגע שלבן הזוג קשה להשמיע את דבריו, או שלצד השני, הבן זוג השני, אינו מוכן לקבל את הידיעה בצורה נכונה. מה שהאישה רוצה להעביר לבעל, הבעל לא מקבל, ומה שהבעל רוצה להעביר לאישה, היא לא מקבלת את הידיעה הזאת. באמת, אחד הנושאים ההכרחיים ביותר להצלחת הנישואים פה, זה תקשורת נכונה. תקשורת נכונה. ברגע שיושבים לשוחח, בנעימות, בצורה רגועה, אז יש תקשורת נכונה. לכן, התקשורת עצמה שהיא נכונה, בעצם, זה המפתח הדרוש לפתירת הרבה בעיות בבני הזוג. תקשורת נכונה. זה חשוב מאוד בבני הזוג. צריך להעביר את זה ברוח נכונה, בצורה מאוד, ברגשות, לא בצורה של אני קובע, אני מחליט, ונוחה גם, בצורה טובה ונוחה. וצריך גם שיהיה בזמן הנכון. אם זה לא בזמן הנכון, אתה שהבעל כועס על האישה, לא מצליח התקשורת הזאת. וגם טוב שבן הזוג יאמר לצד השני שהוא גם צריך לעשות את הדבר הזה. שהוא גם יעשה את התקשורת, מתי שיש לו משהו לומר, שיוכל לומר את זה וגם להקשיב לו. בזמן שיש איזו שיחה בין הזוג, אז צריך להתחשב הרבה בדעה של בן הזוג השני, מה יש לו לומר, ויש גם לשכנע את בן הזוג. ישנם הרבה בתים שהם באים לדון באיזה דבר, תקשורת מסוימת ויוצאים מזה מריבות. למה? בדרך כלל הבעל רוצה לקבוע, או האישה רוצה לקבוע, לכן לא מגיעים לשום החלטה בסופו של דבר. מגיעים רק לצעקות, ואף אחד לא מבין אחד השני. אבל ברגע שהבעל רוצה להקשיב לאישה ומקשיב לאישה, והאישה מקשיבה גם לבעל, מה יש לו לומר, ולא לקבוע עובדה שאני יותר חזק ואני קובע, אלא ככה לא יהיה מצב שהבעל קובע ואומר אני מחליט. שברגע שהבעל יאמר אני מחליט והוא הכי חזק והוא הצועק הכי גבוה, לצד השני הוא לא נותן את האפשרות לומר את דבריו. הצד השני יאמר וישתכנע, אבל בלי חום ואהבה להבין את דבריו של הבעל. לכן זה טוב מאוד שגם הצד השני יבין מה שהבעל רוצה לומר. במעמד זה שאנחנו נמצאים בעשרת ימי תשובה, אני רוצה למסור שיהיה לנו גמר חתימה טובה לכל הקהל שמגיע לכאן, לכל הקהל ששומע אותנו בבתים שלהם, לכל המשפחות, שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם ישכין שלום בבית, בביתנו ובבתיכם, וייתן לנו שבאמת תהיה תקשורת נכונה בין הבעל ולאישה, ושלום בארץ גם, רפואה שלמה לכל המאזינים גם, וגם לכם הקהל,
השם ישמרכם ויאריך ימיכם בטוב שנותיכם בנעימים. רבי חנניה בן עקשיא רצה הקדוש ברוך הוא